הקדוש ברוך הוא בחר את זה, כתוב בחז"ל, מכיוון שהמלך ביום שממליכים אותו הוא נותן מחוות, הוא נותן חנינות, אז המלאכה היא ביחד עם המשפט. והעבודה שלנו בימים הללו היא לנסות בכל הכוח להתאמץ ולקנות עוד תורה ועוד מעשים טובים, כי תצא למלחמה. בשביל להילחם, רבותיי, חייבים לצאת. ולצאת פירושו של דבר לצאת מהשגרה, לצאת פירושו של דבר לצאת מכל הנוחיות ומכל ההרגלים שנוח לנו. מה, נוח לי ככה, מה אתה רוצה ממני? נוח לי ככה ונוח לי, אני בסדר. זה מהנוחיות שלך. רבותיי, מי שרוצה להרוויח כסף, לא אומר לו נוח לי. הוא מוכן לעשות הכל. וזה מה שאומר בפסוק, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. כדי להשיג יראת שמיים, להשיג תורה, להשיג עבודת השם, העבודה היא לפחות כמו כסף. כשאדם סופר כסף הוא אף פעם לא מתעייף. בכלל לא. כשאדם הרוויח כמויות של כסף, אם זה בהגרלה ואם זה בירושה ולא משנה איך, הוא לא מתעייף. הוא סופר וסופר, ועוד פעם אחרי שהוא סופר יש לו חשק לספור עוד פעם, ותמיד הוא סופר. כי תצא. רבותיי, כי גימטריה שלו 30. ב-30 יום של אלול צריכים לצאת. לצאת מהשגרה. להבין שזה לא עוד מניין ימים מן המניין הרגיל. אלא זה זמן אחר לגמרי. אתם יודעים, מרן הרב עובדיה, עליו השלום, סוגר לו, כל ישראל הביא, שהבן איש חי עליו השלום, שהשבת זה הפטירה שלו, זכותי הגנו על כל ישראל, יש גלות הדבבל, הענק שבענקים הזה, הוא אומר שכשהיה לו לבן איש חי שאלה, ששלחו לו שאלות כבדות, משקל בהלכה, אז הוא כותב ככה, שאלה שלחו לו בחודש אלול, אז הוא כותב ככה, הוא כותב, כתבתי לך את התשובה וקיצרתי, כי אני מאוד עסוק בימים הללו בתיקון הנפש ובעבודת המידות בעיון בספרי המוסר. אתם שמעתם? הבן איש חי יושב בימים הללו לתקן לעצמו, תקן, רבותיי, זה מלאך אלוקים. מלאך אלוקים, והוא מדבר על כך שאין לו זמן. מה אנחנו נגיד? אם הבן איש חי צריך לתקן את עצמו, אם הבן איש חי צריך עבודת המידות, לתקן את תיקוני הנפש וללמוד מוסר, מי הוא זה ואיזה הוא שיבוא ויאמר, זכיתי נפשי, אני בסדר, מה שחסר לו זה רק ראש השנה, אני יכול איזה תפוח בדבש, איזה ראש כבש, ובזה הוא ישלים את המלאכה, הוא ישר לעולם הבא. זה כל כך לא נכון. רבותיי, זה נסתכל בכל גדולי העולם, כל גדולי העולם, וזה הדבר המופלא, שתראו כמה שאדם יותר צדיק, יותר פוחד מראש השנה. יותר פוחד מהדין. כמה שאדם יותר פשוט, בכלל לא מדבר אליו. לא מדבר אליו, הוא חושב על ראש השנה, הוא חושב איזה אוכל הוא יקנה, איזה מעדנים, איזה בשר, איזה דבש, איזה... זה המחשבות, כן. איך אני אוסר שולחן ראש השנה כמו שצריך? אז זה המחשבות שלו. הוא מסודר, מבחינת העולם הבא, מה זאת אומרת? יש לו עודפי ייצוא, מה אתה רציני? הוא יכול גם לשווק, אם מישהו רוצה, הוא יכול לתת לו מצוות, יש לו עודפי ייצוא. אבל הצדיקים יותר פוחדים, מה יגענו? זה צריך לתפוך, לא? אדם שלא עושה כל השנה בתורה, ולא עושה כתיקוני נפשו, והוא רחוק מהשם, היה צריך לפחד כפלי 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 כפליים, והצדיק היה צריך לבוא, בוא נה, אני כל השנה עוסק. אלא מה היא היא באמת? מה זה הדבר הזה, רבותיי? אמר רבי ישראל בעל שם טוב עליו השלום, דע לך. תראו איזה משל מבין. הוא אמר, תראה שאדם הולך ליד מנורה ברחוב בלילה, תסתכל, כמה שהוא מתרחק יותר מן המנורה, הצל שלו נהיה ענק. כמה שהוא מתקרב לתורה, הצל מתקטן, למנורה הצל מתקטן, וכשעומד מתחת למנורה אין צל בכלל. וכמה שהאדם מתקרב יותר לברור את עצמו יותר קטן ויותר קטן שהוא נעלם. הוא רואה שהוא כלום. כמה שאדם מתרחק מהברור, הוא אומר, אתה יודע מי אני? אני! אני. כי תצא למלחמה על אויביך, רבותיי, כשאנחנו נבין שיש אויב, נבין שיש מלחמה. אתם יודעים איפה הבעיה מתחילה?
אצל אלה שרואים באויב אוהב, הוא האוהב שלו. הוא לא מבין על מי יצריך למלחמה. אתה יכול לראות את זה גם היום, גם במציאות שלנו. יש לך אנשים שנלחמים באחים שלהם, ואת כל שונאי ישראל, המחבלים, הם מאדירים ומרימים על הכתפיים. אתה רואה את זה בעליל. הוא האוהב שלו, ואת האוהב נהפך לאויב, ואויב נהפך לאוהב. רבותיי, אנחנו אוי הסמים חושך לאור וחושך אור לחושך. מר למתוק ומתוק למר. את האויב הגדול והמושפע של האדם. הוא שטן, הוא יצר רע, הוא מלאך המוות. יורד ומסטין, עולה ומקטרג. ידע לך, הוא זה שמחפש אותך עד ליומך האחרון ועד בכלל. עד זיבולה בתראיתה של המה. הוא לא יושב בשקט. כמה אדם צריך לפחד? כל אחד מאיתנו, רבותיי, לא בא לתת מוסר לאף אחד. כל אחד לחשוב על עצמו. בואי נה, אנחנו פה במהלך מטורף של חיים, של שליחות. הגענו לפה לשליחות לעולם הזה, לא לאכול ולא לשתות. אתם יודעים, בספר אורחות צדיקים הוא כותב, יש כאלה שאוכלים בשביל לחיות, ויש כאלה שחיים בשביל לאכול. כמה זה? יש כאלה אוכלים בשביל לחיות, אבל יש כאלה חיים בשביל לאכול. על מה אני חי? מה מניע אותי? מה מזיז אותי? מה נותן לי דלק? אז שמעתם הרן הרב עובדיה וגדולי עולם ובן איש חי ואלה, המטאורים האלה, מה הניע אותם? תורה ועוד תורה, ואם יש לו שיעור בתל אביב והתבטל, אז איך צריך להגיד, וואו, שתבח שמו לעד, נו. תראה, יש בית כנסת שמסכים לשמוע אותי. אתה מבין, כמו איזה, כביכול, לאבדיל איזה מקבץ לדבות, הוא חייב איזה שקל, הוא לא יכול, אוהב כסף, לא יסבר כסף, וואי וואי, אני חייב את השיעור, תעשה לי טובה, תמצא לי מישהו. מה זה? כל אחד מניע אותו משהו אחר. אשרי הצדיקים רבותיי, שמה שמניע אותם זו התורה. אלה המצוות, אלה המעשים הטובים, זה זיכוי הרבים, זה מה שמעניין אותם. לא מעניין אותם יותר מדי מזה שום דבר. הם מסכנים האחרים. מסכנים האחרים, אתם יודעים, קראתי, הרב כדורי עליו השלום, מספר. הרב כדורי מספר, ראיתי בעיתון הדרך, ראיתי שהם הביאו ככה, יש להם אלון מיוחד עשו בשביל ככה, ששם הם הביאו את הסיפור של הבן איש חי וכל מה שיש שם, אז הוא אומר, הרב כדורי סיפר שכשהוא היה ילד קטן, הוא היה שם בבבל, אצל הבן איש חי, הוא אומר, בשבת היינו יושבים, ולפעמים היו יותר מ-10,000 איש, תשמעו את המספר, 10,000 איש שומעים את הדרשה שלו, אין מיקרופון, זה שבת, אבל הרי הקול שלו היה נשמע למרחקים, וגם מחוץ לבית כנסת היו שומעים אותו. היה קולו קול עוז, שם נהיה נותן לו כמו רמקול בגרון שלו, פילה פלאות. אומר הרב כדורי, אנחנו הילדים, הרב כדורי היה ילד, היינו יושבים על המדרגות לידו, והיינו משנשקים לו את הגלימה, באמצע שהיה מדבר, היה נראה כמו מלאך אלוקים, תקשיבו טוב. ומימינו ומשמאלו, היו יושבים 80 מקובלים, וכולם לבושים לגדי לבן בוהקים. אומר, רק מהמראה הזה שנחרט במוחנו בתור ילדים, זה סחרחורת. רבותיי, תחשבו על המראה נורא העוד הזה, אלפים עומדים יושבים. והבן איש חי עם המצנפת שלו בשבת עומד ודורש. דברים חוצבי להבות אש. היה מחזיר בתשובה אנשים, שובר להם את כל המיתוסים של כל השטויות של העולם הזה. ומעלה אותה מעלה אחרי מעלה, מדרגה אחרי מדרגה בעבודת השם. איזה, רבותיי, איזה מזרח זה? אתם מבינים איזה מזרח זה? איזה עוצמה זאת לראות את כל הגדולים האלה, והבן איש חי ככה עומד ומדבר וקולו קול עוז. איזה דבר זה? ואני שואל את עצמי, זה החזית שלנו האמיתית הרי. הרי זוהי החזית של עם ישראל, רבותיי, החזית האמיתית אליהם גדולי הדור. זה החזית שלנו. רבותיי, בואו נסתכל היום להבדיל מיליארדי הבדלות. שאתה רואה בחזית יושבים לך אנשים שהם בכלל ירחם השם, ישמור ויציל, לא תורה ולא סחורה, לא שבת ולא תפילין. הרבה מהם ממצעד הגאווה, הוא חי איתו, היא חיה איתה, הוא, היא, היא, הוא, יש כאלה אחד שהוא, הוא, היא, והיא, היא, הוא. אתה כבר לא יודע מי הוא ומי היא. אתה לא יודע אף אתה דורך. זה, רבותיי, זה החזית שלנו, זוי ה... זה החלון הראווה של עם ישראל. רבותיי, חלון הראווה שלנו אלה גדולי הדור, אלה האנשים שעסקו בתיקון נפשם ונפש דורם במשך ימים ולילות. זה מה שעניין אותם. זה מה שדיבר עליהם. הם הרגישו את המשימה, הם הרגישו את האחריות.
מה אתה רואה היום? תגידו לי אתם, על איזה אחריות? מי קורא מנהיגות? אתם מדברים, אנחנו מדברים היום על מילה כזאת. יש מילה כזאת מנהיגות היום? אנשים שיושבים שם למעלה, הם רואים את אלה שלמטה, הם מסתכלים על הנמוכים, על אלה שאין להם מה לאכול, הם הולכים להעלות את החשמל בכמעט ב-30%, אתם חושבים על זה? מה אכפת לו? 30%, 40%, ובכנסת הוא לא משלם בכלל חשמל. מה מעניין אותו? הוא רואה מישהו בעיניים שלו בכלל, ויש לו מיליון, הוא יכול לשלם את החשמל של כל המדינה, וגם לא ירגיש. מטורף! מה הם רואים? ללכת ולגזול את המעונות של האברכים, לקרוע אותם, ולעשות את זה כמה שיותר מהר, לעשות גזרות קשות ונוראות. מה הם רואים? לזה קוראים מנהיגים, מנהיגים. הגדולים שלנו, מרן הרב עובדיה, יושב ובוכה ביחד עם העניים והאלמנות. והם מוציא מכיסו והיה דואג לדאוג להם. אתה רואה גדולי עולם באמת מה זה מנהיג. מנהיג זה לא אחד יגיד, תעשה ככה, תעשה ככה. הלב שלו נמצא שם. כשאנחנו, רבותיי, באמת ניתן את השכל שלנו, את העיניים שלנו בנקודה הנכונה, ונראה באמת, רבותיי, דו לכם, זה השורש של הכל. שאדם מתבונן מאין באת ולאן אתה הולך, זהו זה. זהו זה. כל הבעיה מתחילה, רבותיי, שהאדם הולך, כמו שהזוהר הקדוש אומר, אזי לי נשבע עלמא, הולך אדם בעולם, וחשיב דדילהו, חושב שהעולם שלו, והוא יטיב בלדרי דרין, הוא יישאר פה בעולם הזה, כולם ילכו והוא יישאר פה, הוא המציל. אני פה. זו הרגשה אמיתית בפנימיות של האדם, כי בן אדם באמת לא מת. אבל רבותיי, אדם צריך לדעת, יום אחד צריך לבוא למשפט, למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך, וצריך לתת דין וחשבון על כל המעשים. בין מעשה שלא נכתב, בין מעשה שלא ישפט עליו. והרמב״ם כותב שאפילו, תקשיבו טוב, אנשים חושבים, טוב, מה? יום אחד הייתי באיזה מקום, הוא מגיש לי לאכול, אמרתי לו, נשמה, אנחנו לא... אני לא אוכל פה. אז הוא אומר לי, לא, זה לא היה ככה, הוא בא אליי ואומר לי, את זה אתם יכולים לאכול, את זה אסור לכם לאכול. אמרתי לו, תגיד לי, מה זה לכם, אתם יכולים ואתם לא יכולים, ומה אתה, אתה צ'רקסי? אמר לי, לא, אני לא דתי. יש כזה קטע שאנשים חושבים שלא דתי זה מפלגה, הוא יבוא לשם, יגיד לא דתי, יגיד לו, סליחה. לא דתי? שמאלה, מה זה לא דתי? כאילו, איזה שטויות אלה. אומר הרמב״ם, דע לך, שאפילו ירובעם בן נבט. מי זה ירובעם בן נבט? חטב יחטיא את ישראל, שני עגלי זהב בדן ובאר שבע. רבותיי, נורא והיום, איש ענק שבענקים לאן ירד. אבל אומר הרמב״ם, אפילו ירובעם בן נבט שחטב יחטיא והיה עובד עבודה זרה, בשמיים ידונו אותו גם על מצוות דרבנן, למה לא נטל ידיים לסעודה? שמעתם? איזה נטילת ידיים? אכלתי, הוא אכל שריפסים, חזיר. למה לא נטלת ידיים? למה לא עשית עירוב תבשילין? איזה עירוב תבשילין? אפילו לא מעביר מאש לאש, מדליק להדיה. גם על זה ידונו אותו. למה? אין בשמיים כזה דבר. טוב, חטאתנו, יאללה. אין דבר כזה. כמה אנחנו צריכים להתחזק ולהבין, רבותיי, שאין לה כספינה כשאנחנו מסו פנים. לא מקח שוחד ולא מסו פנים. ואל תגלו לאף אחד, המדרש אומר, בעולם הזה הקדוש ברוך הוא עדיין לוקח שוחד. איזה שוחד? שוחד של מצוות. שוחד של מעשים טובים. שוחד של תשובה. וואה! לוקח! מקבל! ימינו פשוטה לקבל שווים! איך אנחנו נשען? כי, תצא, אח שלי, אם היית רואה את המציאות, אילו היו, אני עוד פעם חוזר ואומר, רבותיי, תראו איזה שנה עברה עלינו. זה אמרתי שבוע שעבר, אבל זה עדיין לא נגמרה השנה והשבוע, וואו, מה שקורה. כמה עליות במחולי הקורונה. ואיזה שריפה בירושלים, ירחם השם, ישמור ויציל. רבותיי, השריפה הכי גדולה בתולדות עם ישראל. איזה גודל של שטחים. ירחם השם, כבר באו לפנות את הדסה עין כרם. יותר גרוע ממה שהיה בהר הכרמל, עוד יותר גרוע. תסתכלו מה שקורה בעולם, יורד באיזה מקום שם ברד בגודל של בלוקים. ושם הרגעש מתפרצים, ושם השיטפונות, ושם הבוץ, ושם... בואי נה, אתה לא מאמין מה הולך, כל העולם כמרקחה, מה זה? אומר רב תנא דבי אליהו לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מרעיש את כל העולם כולו, וישראל מתפחדים, ואומר לה, הקדוש ברוך הוא, מה אתם מתפחדים, כמו שעשיתי, לא עשיתי להם בשבילכם. הכל בשבילנו, מה זה בשבילכם? שאנחנו נראה וניקח מוסר, נראה ונחזור הביתה. כשאבא... ידין בגויים מלא גביות מחץ ראש על ארץ רבה. קדוש ברוך הוא מכה את הגויים.
כדי שאנחנו, אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. אני מרביץ להם כדי שאתם תראו, אני לא רוצה להרביץ לכם, כדי שאתם תראו, שאתם תלמדו לקח. אני אמרתי פעם, משל, מה הדבר דומה? היה איזה אבא אחד, היה לו בן יחיד. והיה הילד הזה מנצל את המעמד שלו כי הוא בן יחיד. והוא חביבי מפונק, ואבא נותן לו כך זה וכך זה, והאימא בכלל, סבא וסבתא יותר עוטפים אותו, והדודים, ווא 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 ווא. והילד הזה ניצל את הדבר הזה, וראה את זה בתור חולשה, לא בתור כמה צריך להאריך. הוא ראה את זה בתור חולשה, נותנים לו, אז הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אז הוא התחיל לעשות כל מיני שטויות, וכל מיני דברים לא טובים. ואבא כעס. אבא אמר לו, אני אשבור לך את העצמות. אבל הוא לא האמין בזה. היה לאבא הזה איזה עובד, איזה עבד, גוי, ערל. יום אחד תפס אותו האבא הזה, ליד הבן בכוונה, ואמר לו, אני אשבור לך את העצמות אם אתה תעשה טעות. והוא חיפש אותו. ותפס אותו על קטע קטן ונתן לו כאלה מכות ליד הבן, שהבן, הוא חשב שאבא שלו לא מסוגל, פתאום הוא לא מסוגל. אז הוא לקח צעד אחורה. זה הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אני לא רוצה להרביץ. אני נותן להם מכות כדי שאתם תלמדו, שאתם תקחו מוסר. אמרתי לכם מה היה פעם עם החפץ חיים. תחזור על זה בשנית. רבי ישראל מאיר הכהן מרדיה, נעלה ושלום, הענק שבענקים הזה. הוא היה יושב בביתו, הגיע אליו איזה אדם אחד משנחי. הוא אומר לו, תגיד לי, מה נשמע שם? אז הוא סיפר לו שהייתה רעידת אדמה גדולה. אבל לא נראה, מתו גויים. מה? מה אתה אומר? תעזור עוד פעם, אוי ואבוי, אוי! אמר לו, הרב, מחילה הגויים. אוי ואבוי, אוי ואבוי, מה אתה אומר? לא הבין, כאילו, מה הרב נהיה עכשיו מהארגון לשמורת הטבע, מתנו לחיות, מה הוא רוצה? אומר הרב, אני לא מבין. אומר לו, אתה לא מבין? איך אתה לא מבין? הרב יסביר לי, אז אני אבין. אומר לו, תראה, כל מה שקורה בעולם, זה מדבר אלינו. אתה יודע למה? אומר לו, תאר לך, שעכשיו בא לפולין, איזה מישהו ועומד בכיכר העיר, עומד על כיסא ומתחיל לדבר, לצעוק ביידיש. אחזם ואחזם מדבר ביידיש. למי הוא מדבר? למי הוא מדבר? תגיד לי, לפולנים? אמר לו, לא, ליהודים. אמר לו, למה? אמר לו, כי הפולנים לא מבינים יידיש. אמר לו, מי מבין יידיש? אמר לו, יהודים. אמר לו, עכשיו הבנת. אמר, הרי שהקדוש ברוך הוא מכה בגויים, הם לא מבינים לחזור בתשובה. אין להם שום השגה בדבר הזה, הם לא מנוחים שם. למי הוא מדבר? למי שמבין, מי מבין? רק עם ישראל. כשהקדוש ברוך הוא עושה בעולם, רבותיי, כאלה דברים, הוא מדבר אלינו. אומר לנו, בניי, תתעוררו, תחזרו הביתה. תחזרו הביתה. תתקנו את המעשים שלכם. תשתדלו יותר בבן אדם לחברו. תשתדלו יותר בבן אדם למקום. תשתדלו יותר אחד עם השני, לא לגנוב, לא לגזול, לא לעבור על דברים כאלה נוראים שביום יום אנשים מתירים לעצמם לצערנו. קופה מלאה אבונות, מי מקטרק בראש, שעה מלאה אבונות, מי מקטרק בראש, גזל, כי מלא ארץ חמאס מפניהם. לא נחתם גזר דינם של דור המבונן על הגזל, עם כל העבירות שלהם. גזל הקדוש ברוך הוא לא סובן. וכבר אמרנו שגזל, רבותיי, זה מתבטא בהרבה דברים, הרבה מעבר למה שאנשים חושבים. לא צריך לבוא עם גרב על הפנים. לא צריך לעשות שוד. גזל מתבטא בקטנות וקטני קטנות. וכל אדם צריך להיות ירא מן הגזל ולפחות ולדעת שהדבר הזה סנוי ומשוקץ בעיני השם יתברך. כי אין עורכות כל בוצעי הבצע את נפש בעליו ייקח, ירחם השם. חז"ל אומרים, גנבת, כגנבת פרוטה מחברך, כאילו אתה חושב שפרוטה אני נוטל ממך? את נפשך אני נוטל. בר מינן, איזה מילים. מה קרה? דמים. אל תיגע. כמה יראת שמיים צריכה להיות? כמה פחד צריך להיות לאדם? כמה שתתקרב יותר לבורא, אתה תרגיש את זה. כמה חס ושלום שאתה תהיה רחוק, אתה תרגיש, אתה לא מרגיש כלום. שאתה שאומרים, שמה, לא מרגיש כלום בראש שונה. חג. עושים על האש, עושים זה, הכל בסדר. חג, מה הבעיה? אבל כמה שנכנסים לקודש פנימה יותר ויותר, וואו, שם אתה רואה חיל ורעדה. כי תצא למלחמה על אויביך. רבותיי, כשאנחנו נבין שעובד מולנו אויב מר, והוא לא ייתן לך לחזור בתשובה. הוא לא ייתן לך. אתה ישן לו והוא ער לך. הוא כל הזמן חושב עליך. אמרתי לכם, רבותיי, יצר הרע הוא ברסלב.
הוא לא מתייאש, הוא יודע, אומר אין יאוש בעולם, הוא תהיה הכי צדיק, הוא יחכה לך בפינה, עד לרגע האחרון הוא לא יצליח להפיל אותך. אנחנו מתייאשים מהר, הוא לא מתייאש. הוא רודף אחריך עד זיבולה בטרייטה, עד הכיסוי השני בקבר, ברמינן הוא רודף. אתה ישן לו והוא ער לך, כל הזמן, דע לך, כל רגע הנתון הוא לקח אנשים גדולי עולם, הוריד אותם לרצפה. כי תצא למלחמה על אויביך, כשאתה תדע שזה אויב אתה תצא. לדף הבעיה מתחילה כמו שאמרנו, הוא לא רואה אותו בתור אויב בכלל. בואי נא, יש אנשים השם לוקח להם את היצר הרי, הם מתאבדים, אין להם מה לעשות בחיים. אין להם מה לעשות בחיים. אתם יודעים איך העולם שלנו נראה היום איזה פחד? אתם יודעים כמה כואב לראות את בני הנוער? אתה שומע סיפורים עם קרניים יוצאים לך. הנה אתמול שיהיה בריא, הרב רון, אחד מהאברכים הנפלאים והיקרים של הישיבה, בעל תשובה נפלא, השם ישמור אותו, איזה דרך עשה, שרב ואשר חנקו. בניין מולו, חבר, מצלצל לחבר שלו, הוא גר בירושלים, התקשר, לראות מה איתו, לא עונה לו. עוד פעם מתקשר, לא עונה, לא עונה, לא עונה, הוא בא מירושלים לבקר אותו, דופק בדלת, הוא לא עונה. דופק, לא עונה, המתין, בא הסתכל מהחלון, החלון צר, הוא נכנס, הוא קרא כמעט את כל הבשר שלו, כולו שריטות. מוצא את החבר שלו על הרצפה, בן 23, מת. מה? מנת יתר, בן 23. תגידו לי, זה לא מטורף, תגידו לי אתם. ילד לא התחיל את חייו, על מה? ויש אומרים שזה היה התאבדות, כי הוא לא מוצא את עצמו בעולם. מה ימצא? תגידו לי, מה יש למצוא? מה יש למצוא בחיים הללו, ברחוב המטורף הזה, במבול הזה? תגידו לי אתם. פחד אימים. ילד בן 23, רבותיי, תנסו לתאר את עצמכם, תהפכו פאזה, קחו את הילד הזה בן 23, עכשיו תראו אותו פתאום, שאילו היה גדל בתוך עולם ישיבות, בתוך אולם של ישיבה עם 800 חבר'ה, 400 חבר'ה. הבן שלי שיהיה בריא לומד בישיבה ביסודות. 12:30 בלילה אתה נכנס, 400 בחורים יושבים לומדים כאילו בוקר. אתה מסתכל, אתה מקבל חררה. עומדות לך כל השערות. נגמר הסדר, הם יושבים ללמוד. רצים, עצים, כמו מלאכי השרת שהכל בתנועת האש המהיר. מה? נספיק עוד דף כמרה, נספיק עוד איזה הלכה. יש להם מבחנים בהלכות, מבחנים בזה, מקבלים על זה תגמולים וכסף. מה? שייצוג גדולי דור. מה יצא ברבינן? מה יעשה ברחוב? מה יעשה הנער ולא יחטא? תראו איזה רחוב, תראו איזה ערס. מה היום המניע של כל הרחוב? שתייה וסמים וגיהנם ורק רע כל היום. זה לא עולם של פעם, אחים שלי, זה לא עולם של פעם. זה לא עולם של לפני 30-40 שנה. מי היה שומע על מסוממים? היום מדברים על אחד מסומם, החילונים אומרים, מסומם, ימלא. איפה הוא גר? היו ברוכים. היום מסומם, איפה הוא? בוא נלך לשב איתו. איפה הוא? יש לו חומר טוב? אני בא. בית משוגעים, רבותיי, אני אומר לך, למה נהיה מטורף? זה לא בדיחה. זה מציאות יומיומית שאנחנו היום מתמודדים בפחד אימים. הצרה הזאת, רבותיי, שאנחנו עומדים מולה היום, היא צרה, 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 צרה. מדברים על הקורונה, קורונה, קורונה, קורונה. רבותיי, וזה שאנשים מתים רוחנית, גדול המחטיאו יותר מן ההורגות. תגידו לי מה יותר גרוע מזה. אני רוצה לדעת. אתה רואה מתים חיים, ככה אנשים אומרים, תשמע, יש שיעור המת החי. אתה יודע כמה מתים חיים אני יכול להראות לך? כל הרחוב מלא מת חי. זה מת חי. אחד ההסברים שאומרים שהקדוש ברוך הוא מחיה מתים ברחמים רבים, אחד ההסברים זה מחיה מתים, שרשעים שנקראים מתים, הוא מחיה אותם ברחמים רבים. רשעים בחייהם כרואים מתים, רבותיי מסכנים, אין להם חיים. אין להם חיים, שלא תתבלבלו. הוא נראה לך מחוייך, והוא נראה לך עם ג'ל על השערות. והוא נראה לך כולו זורח, והוא אפילו שם נצנצים על הג'ל שלו פה. ואתה רואה אותו עם נזם באף פה, ופה עגיל, ואיזה קעקועים יש לו, אתה חושב שזה עץ ברוש כבר, כולו מקועקע. אתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, מי ילד לי את אלה? נהיינו כגויים, רבותיי, אתה מסתכל ברחובות ממש, לצערנו יהודי נראה כמו גוי. אתם חושבים שהוא אשם? אתם חושבים שצריך לחוס עליו? צריך לצעוק עליו? הוא מסכן! הוא מסכן! כי גונב גונבתי מבית העברים! גנבו אותם! קרעו אותם! קרעו אותנו לחתיכות. אני אומר לכם, אני כואב ודואב.
הסיפור הזה שהיה אתמול עם הבחור הזה קרא אותי. אני חושב לעצמי ואני אומר, ריבונו עולמים, אילו היה גדל בן תורה, אילו היה מגיע לשיעורים, תראו את האחריות שלכם. אתם חושבים, אני האחריות שלי? מה אני יכול לעשות? אני יכול לבוא לתת שיעור, אני יכול להביא את כולם. השם יתבע אתכם. למה לא דאגת שהוא לא ירצח? שהוא לא ימות ממנת יתר? שהוא לא יהיה חולה נפש? למה? כי דאגת לנוחות שלך, אני ואפסי עוד, אני אבוא לשיעור וזהו. למה? למה לא באת בעצמך לשיעור כדי לחזק אותו? שאלתי מישהו, שמו תשובה אמיתית. הלכת לשיעור, ההוא והוא, למה הלכת לשם? אומר לי, כי באו לשם הרבה אנשים. שמעתם? אנשים הכי פשוט הרבה אנשים. זה הרעיון. מה אתה הולך להרבה אנשים? ככה זה עובד. כשאתה בא לשיעור, אתה גורם למישהו אחר לבוא. אז אתה גם מזכה הרבים בעצם בידך. אז למה אתה לא עושה כלום כדי להניע את הגלגל הזה שגורם לתנועת התשובה? למה? למה? למה רבותיי? למה? למה? אני שואל, למה אדם לא ייתן מעצמו? אם מרן הרב עובד אחד להתסובב בארבע, חמש מקומות ועוד לחזור הביתה ולהגיד, שמע, לא למדתי, אבל זכית את הרבים. לא, לא קורא לזה לימוד. הוא חוזר הביתה ללמוד. זאת אומרת שהוא מבין שזה על חשבונו. הוא יצטרך להשלים את הלימוד והוא יוצא והוא בן 90. אנחנו בני 90 פה? יש פה גיל הזהב? לא. אין פה. ומה אומר לך? אני עייף. אתם יודעים כמה אני עייף? יש לכם מושג כמה אני עייף? אין לי כוח לעמוד על הרגליים. אני אומר לכם את האמת, אני מרוסק. אז מה, אני מפסיק? אז מה, אני אומר לא? אז מה, אני אומר קשה לי? משה לי? אין לי תירוצים. אני יודע שאני חייב להגיע. אני חייב, אז אני עושה. אבל האחר, כל אחד אומר, אני לא חייב, יסתדרו גם בלעדיי, פה מתחיל החורבן שלנו. כשאתה תבין שאתה גורם לעוד אחד לבוא, ולא רק גורם לעוד אחד לבוא, תגרום לעוד אחד לבוא, ולעוד שניים לבוא. אני אומר, רבותיי, בשמיים מי שמחזיק את כל האייפונים האלה, הרי לא יוותרו לו. אני אומר, אם יש סיכוי בעולם הבא שמישהו אולי יתחשב בך, זה שיראו, אולי שלחת כמה לאנשים, תגיע לשיעור ושלחת להם סרטונים וצירפת אותם לקבוצות האלה, שאולי בזכותך חזרו בתשובה, אולי עוד יתחשבו בך, עוד יעשו לך איזה מערוף. אתה כבר מחזיק את הגיהנום הזה, אז לפחות עשה איתו משהו טוב. הלו, אחים יקרים, אני אומר לכם, אנחנו לא יכולים ואסור לנו לתת לעצמנו את הפריבילגיה הזאת במרכאות לשבת בשקט. אין מצב. כי תצא, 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 רבותיי, לצאת מהנוחות. לא נוח לי, לא כיף לי, לא בא לי. פשטתי את כותונתי, חכל בשל, חזקתי מהעבודה, הספקתי להתקלח. אל תתקלח, תבוא ככה. תבוא ככה, תבוא עם בגדי העבודה. אתם יודעים מה זה? הולך הביתה, רגע שני להתקלח, חכה, נאכל משהו, נשתה, אכל מקימה, שתה קימה, ישן קימה, ככה הגמרא אומרת. איבד את הכל, הלך לישון, איבד. מיד, שמעת מה הוא סיפר על הרב עובדיה? זה הנהגה של צדיקים. הוא בא הביתה, הוא לא הלך לחדר. הוא מיד זרק את הגלימה וישב ליד השולחן. והוא התחיל. אתם יודעים למה? כי אם שנייה אחת הלכת, יותר לא חזרת. זהו זה. יש, צריך להיות בראש חקוק. יום שלישי יש שיעור ביהוד. יום חמישי שיעור באור יהודה. מה אני עושה לכבוד השם? מה אני עושה? רבותיי, אם חליל הייתי אחד כזה שאומר לעצמי, תשמע, וואלה, אין לך קבלות, לא הצלחת, אני לא מחפש, הייתי הולך הביתה, הייתי מעדיף לשבת ללמוד, האמינו לי. אם הייתי דואג לעצמי, עדיף לשבת וללמוד ולהתמלות. אם נסתכל מבחינה של, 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 של כדאיות, אני עשיתי את השטות של החיים שלי. אני בגיל 20 כבר יצאתי אל העם. במקום שאני יושב למלא את עצמי, כבר יצאתי לאחרים. מה אתה עושה? שב תלמד. אבל בהסתכלות שנייה, אם לא הייתי עושה את זה, אני היום עומד כאן ואומר, אם הייתי מוכן בשמחה רבה להקריב את מה שהקרבתי. יכלתי להיות היום מלא בתורה, ולצערי אני ריק. ריק. ואני מתפלל לשם שיזכה אותי, ואני בטוח שהוא יחזיר לי את זה, אבל אני לא, אין לי בחייה אפילו לרגע. כי אני שואל את עצמי, אתה יודע מה היית לומד, אבל פחות תלמיד חכם אחד היה והיה עבריין או שהיה מת. אני מוכן לתת את זה. אני הייתי מוכן לוותר על זה. מוכן לוותר על הלימוד שלי. וזה לא אחד רבותיי ולא שתיים. זה מאות ואלפים. ואתם יודעים, עכשיו הייתי בחופה. בא אליי מישהו, אומר לי הרב, איזה פנים, איזה צדיק. אתם יודעים, מלאך, איזה מתוק. הוא גר ברכסים חרדי, נראה כמו איזה... פנים של קדוש, כאילו נולד במאה שערים, לא בבני ברק. הרב, תברך אותי, אני במסלול של דיינות, של זה.
עורך אותו, מה? הוא התחזק בשיעורים אצלי ביהוד. הוא היה במכון וינגט. ותראה לאן הוא הגיע. ורבותיי, מלא כאלה שאני רואה, ועכשיו אני לא יודע מי זה. אני רואה את הפנים, אני מכיר את המשפחה, אני לא זוכר. הבן שלי רבי שמואל אומר לי, זה מה שהוא אמר לי, הוא היה בשיעורים ביהוד, אז לך הוא התחזק, משם הוא הלך לישיבה, ותסתכל. אתם יודעים כמה כאלה פוגשים אותי ברחוב? אברכים, נראים רבנים, בא לנשיק, בואי נה, כבוד הרב, אני נשיק לך את היד, איזה רב, שווה או לא שווה? בואי נה, השקעתי. אז כל אחד יעשה חשבון בנוח לו? אוי, רבותיי, אתם זוכרים את נוח. כי מנוח זאת לי. זו הפטרה שנקרא שווה, כי מנוח זאת לי. למה נקרא שמה מנוח? למה אתה קורא לזה מנוח? תקרא לזה מי החמסנים והגנבים, הם הביאו את המבול. תקרא לזה, אני יודע מה, מי המבול, מי החורבן, מה זה מי נוח? אומרים חזל, למה נקרא שמו מי נוח על שמו של נוח המבול הזה, למה? כי נוח לא התפלל על בני דורו. כי נוח התפלל אבל לא מספיק על בני דורו. כי נוח חשב, טוב, נו מה יהיה, הלכו, בנים שלי יחלסו את העולם מחדש. יש חלופה. זה נורא והיום. אחים יקרים, זה נורא והיום. ביחל נוח איש האדמה. שואלים חזל, למה קוראים לנוח איש האדמה? למה איש האדמה? שהאדמה נמחקה בגללו. בגללו! כי הוא לא התפלל. כי הוא לא עשה מספיק למען בני דורו. אמנם הוא בנה את התיבה במשך 120 שנה. אמנם. אבל הוא לא עשה מספיק. היו מבזים אותו בני דורו, היו צוחקים עליו בני דורו. תסתכל מה שנהיה. איזה חורבן, איבדו את הכל. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו ידע. גם בדור שלנו אנחנו נטבעים. אנשים אומרים, יבוא משיח, יבוא משיח, אוקיי, יבוא משיח. מסכנים, כמה יהודים יפגשו את המשיח שאינם מכירים את הבורא. על מי אתה חושב? על עצמך? תעשה פעולות, אתה מתכונן למשיח, איך נקבל את פניו? מה אתה בוא תספר לו? מרן הרב עובדיה עליו שלום תמיד היה אומר. יבוא המשיח, יראה אותך עם זקן ארוך, יגיד לך, כבוד הרב, שלום עליכם. תגיד לי, מה עשית לכבוד השם? ככה אומר המרן הרב עובדיה. הרב עובדיה אומר את הדברים האלה, הוא היה חי אותם. מה עשית? למדתי תורה, זה בשבילך עשית. עשיתי מבחנים ברבנות, זה עשית בשבילך. עשיתי זה, זה הכל בשבילך. התפללתי, בשבילך. בירכתי, בשבילך. מה עשית לכבוד השם? כמה יהודים החזרת הביתה? לא היה לי זמן. לא היה לי זמן. את האלוהים התהלך נוח. נוח התהלך עם האלוקים. הוא ישב ועסק עם עצמו. הוא ישב וכתב תשובות בהלכה ולמד בעיון. מרן הרב עובדיה כתב תשובות בהלכה ולמד בעיון, וירד משה מן ההר אל העם. היה יורד מרום שבטו עד למטה לאנשים הפשוטים ביותר. מרן הרב עובדיה, הבן שלו סיפר, בפורים, כולם רוקדים בבית, כולם אוכלים סעודה ארוכה, הרב היה עושה סעודה קצרה, סעודת פורים, שמחים, והיה אומר לבן שלו, בוא נלך לבית הכנסת, אני אתן דרשה בבית הכנסת, נדבר על המגילה. בן שלו אומר, רב הפורים, איזה אנשים בבית הכנסת, בוא. הוא אומר, וכל שנה זה היה ככה, היינו בבית הכנסת, היה 2, 3, 4 אנשים, חלק מהם גם ילדים, והרב היה יושב, כאילו יש שם 10,000 איש, ומרחיב במגילה, ו... אז הם היו חוזרים, אומרים לו, הבן, אבא? אבא הלך, אבא הגדול, גדול הדור, הולך, לא היה שם אף אחד. אומר, אבא, הסתכל עליי בכעס. אתה לא ראית אף אחד? מה, אתה עיוור? באמת אתה לא רואה? אמר לו, אבא, לא היה. אמר לו, היה אחד? שווה. 2! וואו! 4! עולם ומלואו! אתם שמעתם הסתכלות. אתם שומעים איך צריך לראות עולם. אתם שומעים הסתכלות של גדול דור, של אדם עם עיניים ענקיות, עם עיניים גדולות וטובות ורחמניות ואוהבות. איי, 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 אחים שלי, אחים שלי, אחים ואחיות. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת, לבוא ליום הדין צריך זכויות. אין זכויות יותר גדולות, תשכחו מזה, אין בעולם. אם אני הייתי אומר את זה, מותר לכם לקחת עגבניות לזרוק עליי, כי אני לא יודע מה אני אומר, כי אני מי אני?
אבל רבותיי, כותב רבנו בחיי בעל חובות הלבבות, הוא כותב, לו יהיה בעולם הזה צדיק הכי גדול, שיעשה את המעשים הכי טובים וילמד כל שעותיו תורה, אפילו רגע לא ייבטל, לא ישווה לעולם למדרגתו של מזכה הרבים. למה? הוא אומר, כמה שאתה עשה זה לא מספיק. אבל שזכית את הרבים, אז זה עושה וזה עושה וזה עושה, וכל מה שהם עושים זה גם שלך. אני שואל אתכם שאלה, אחד יפתח עסק, כמה אתה יכול להרוויח? אבל אם הוא פתח איזה משהו, שזה עם כל מיני זרועות, ושם המרוויחים יש לו שם אחוזים, זה חביבי, יעלה לשמיים סיו. תבינו מה הערך של מזכה הרבים. מזכה הרבים במותיי זה לא אני. מזכה הרבים זה אתם. מי שמזכה את הרבים זה זה שמביא אותם לשיעור, שחושף אותם לזה. רבותיי, אם שבוע הזה קרה דבר כזה מזעזע, כל אחד ישאל מה כל כך מזעזע, אני אגיד לכם מה מזעזע. אם אני נמצא באור יהודה 15 שנה, והשבוע הבן שלי רבי שמואל מקבל טלפון ממושהו שהוא מבקש לתרום ולעזור לישיבה, אז הוא אומר לו, תשמע איפה אתה גר, אומר לו באור יהודה. הוא אומר, למה אתה למגיע ביום חמישי לשיעורים? איזה שיעורים? אני בכלל לא יודע שיש דבר כזה. מה? רבותיי, יש יהודים באור יהודה שלא מכירים את השיעור? אני נמצא ביהוד 30 שנה, רבותיי, אני מוסר את הנשמה שלי במקום הזה, ויש מלא אנשים שבכלל לא יודעים על השיעור. מה, אני אמור ללכת לדפוק להם בדלתות? אני כבר סיפרתי לכם שהייתי דופק דלתות. הייתי עובר בתחילת השיעורים, שפתחתי את השיעורים דלת, רבותיי, ביהוד. מה? הייתי ילד בן 22, דופק דלתות בבתים של אנשים, אתה בא לשיעור, זורקים לי את הדלת לתוך הפנים. מה אתם חושבים? סתם זה הגיע ל-300 איש, השם ראה את המסירות נפש שלי, פתח. סתם זה הגיע לממדים של אנשים, אתם יודעים כמה בני תורה היום, סתם. לא סתם. לא סתם. היום אני אומר לכם, אנשים שפותחים שיעורים, הם חיים בקלות יתרה, בשנייה הם מגיעים לכל... אני היה אצלי בזמני יוטיוב, פוטיוב, לא מוטו, לא פוטו. לא היה כלום. אני הייתי מקליט השיעורים בעצמי, אתם מאמינים לי? הייתי לוקח טאפ, אם הייתם רואים איך הוא נראה כמו הצהרות שלכם. טאפ, דאבל קסט, ושתי הבתים של הקסט עוד אינם. והיה לי כסף, שקל לא היה לי, הייתי עני. הייתי מביא אותו לשיעור, שם אותו מולי, ואני לוחץ פליי, ואני מקליט, והופך באמצע השיעור, ומקליט. הייתי לוקח הביתה את הטאפ הזה, ומקליט שתי קלטות אחד לשני, אחד, אתם מאמינים לי? כל יום מקליט, עד שבוע הבא, מגיע עם איזה 30 קלטות, מוכר אותם. כל שבוע ככה. היום אנשים חיים, הוא מצריט אותו, מי שריט אותי? בחתונה בקושי שריטו אותי. בא לי איזה צלם ירחם השם, איזה מסרטה היה בזמנו. אתם מבינים על מה אני מדבר? אנשים חיים היום, יאללה, שנייה הוא באתרים, ויבוא ישראל דרך האתרים, ויש ממנו ש... איפה היה דברים כאלה? רבותיי, אני נכנסתי לעולם הזה של, שקוראים לו עולם התשובה, בדחיל ורחימו, אני אומר לכם, בקשיים הכי גדולים שיכולים להיות. ואף פעם לא חיפשתי כלום. ואני אומר לכם, רבותיי, ליד ארון קודש, אם אין את הבן שלי רבי שמואל שדוחף אותי קדימה, ואין אנשים שקודחים אותי קדימה, עד היום הייתי באותו מצב, ביהוד, עם אותו שיעור, בלי שום דבר, לא עניין אותי כלום, לא הייתי מחפש משרות, ולא שום דבר, ולא כלום. אני לא מחפש את זה, ולא חיפשתי את זה, ולא אחפש את זה לעולם. זה לא אני. אבל מה שאני אומר לכם זה דבר אחד. כל אחד פה יכול להיות מטאור של הקדוש ברוך הוא. תרגיש שליח, תרגיש חייל, תגיד הרב, אני רוצה לעזור, אני רוצה להגיש, לתת יד, אני רוצה לקדם את השיעור, אני רוצה לקבץ, אני רוצה לעשות סרטונים, אני רוצה לשלוח, אני רוצה לקבץ, אני רוצה לחזק. רבותיי, לחשוב היום, אחורה טיפה, ולזכור שכאן במקום הזה, לא במקום אחר, כל יום חמישי המקום היה מפוצץ עד אפס מקום. ושביהוד היו יושבים בחוץ על הכביש, אנשים ונשים. נשים בצד זה, בעזרת נשים, היו נוסעים שם. אני אספר לכם מה אני הייתי עושה. אני לא בחלילה, אנשים חושבים שאני בא להדר את עצמי. לא, אני רוצה רק לספר לכם על מסירות נפש אמיתית, שאני, איך עשיתי את הדברים. אני כשפתחתי את השיעור ביהוד, הייתי אומר לכם דופק דלתות, הייתי בא לבית המדרש, הייתי שוטף שם. הייתי מסדר את הכיסאות. הלכתי, קניתי פח זבל. פח זבל, לשיעור בשביל מה? פח זבל גדול, קניתי ברז של בית, כזה עם הידית הזאת, אתם מכירים הידית הזאת של כדורית? עשיתי חור בפח, הכנסתי את הברז עם גומי, סגרתי, עשיתי מזה חבית שתייה, הייתי לוקח בקבוקים של, בקבוקים פלסטיק כאלה, שם בהם מים קרח, שם במקפיא, חותך את הבקבוקים לפני השיעור, מוציא את הקרח בלוק, זורק בפנים, עושה פטל, פח זבל מלא עם פטל, חדש, לא תחשבו שזה פח ששמו בו זבל, חלילה, כן? אני לא נתתי לאנשים לשתות זבל, זה לא חבורת הזבל, חס ושלום. וככה רבותיי, היינו נותנים שתייה קרח כל יום שלישי,
נותנים לאנשים. כל יום שלישי הייתי מכין את השתייה ואת הבקבוקים. כל זה הייתה עבודה שלי. אני סיפרתי לכם, פעם אני באתי, ומישהו הגיע לשיעור, ואני שוטף ומסדר את הספסלים, ואני מכין זה, אומר לי, אתה מנקה פה? אמרתי לו, כן. אומר לי, מתי הרב מגיע? אמרתי לו, עוד מעט. סיימתי לנקות, התלבשתי, עליתי, ישבתי. אז הוא ניגש אליי, אמר לי, אתה מנקה או הרב? אמרתי לו, לפני השיעור אני מנקה, וכשמגיע השיעור אני הרב. אולי לא ראיתי דבר כזה. אמרתי לו, תסתכל, תראה. תבוא כל שבוע, אם אתה רוצה, אתה מוזמן לבוא לעזור לי. אתם יודעים מה אני אומר לכם? וככה השיעור הזה עלה לממדים, שאנשים פתחו, הנה, מה חשבת, זה נפל מהשמיים? לא, זה לא נפל מהשמיים. מישהו פה מסר נפש. אבל אני אומר לכם, אותי זה מאוד מצער לראות שאני מתאמץ בכל כוח, ואנשים שגדלו אצלך מתחת לידיים, פתאום רפיידם, אין לי כוח, אני עייף, אני כבר נשוי, יש לי אישה. ואשכרה, איך אומרים החבר'ה, אשכרה? אשכרה, כבוד הרב, אני רואה שאנשים מתחתנים כדי שיהיה להם תירוץ, שיהיה להם סיבה, למה לא יכול לבוא? אני נשוי, אשתי, האישה אשר נתת טעים אדיר, ולא של העולם, זה אני, זה היא, זה לא הוא. למה מתחתנים שיהיה את מי להאשים? מה זאת אומרת? זה לא תירוץ, זה לא אמיתי, זה לא נכון. ואני רוצה להגיד גם לנשים, אם באמת זה קורה בגללן, שתדענה הנשים. אם בעלך בא לשיעורים, רק לטובתך, הוא יכבד אותך. הוא יכבד אותך, הוא יעריך אותך, הוא ישמור עלייך. די לך אם לא, יהיה לך פרי אדם בבית חלילה. קדוש ברוך הוא יעזור לנו. אני אומר לכם, אני היום קצת בצער, קצת הרבה, תורחים, מתאמצים. רצינו לעשות היום כזה מעבר כזה מיוחד לחודש הרחמים שאף פעם לא עשינו, להביא רב, הגיע לפה רב רפאל אוחיון בעשר וחצי, בושה, בן אדם בא, לא היה פה אף אחד עכשיו עם שני אנשים. לא יפה, לא יפה, באים משלמים לאנשים כסף, שלמנו כסף, זה לא בחינה. בא אחר כך הרב והוא בא לדבר, בקושי יש אנשים, חבר'ה, משקיעים. אני אומר, בואי נק, מינימום של הכרת טוב זה, עושים בזה בשבילכם, לא בשבילי, אני לא צריך את זה. חברים, אני לא צריך את הדברים האלה, אני צריך ללכת הביתה, להיות עם הילדים שלי, אני בקושי רואה אותם. מה מבקשים ממך? לבוא, לדאוג לעוד אחד להגיע? נו, עשינו היום, למה אין אנשים? מדוע באתי ואין השקראתי ואין עונה? השאלה מהדהדת בחלל העולם. תשובה, תיקו, תשבי את הרץ קושיות ובעיות. למה? למה? אני אומר שכל אחד רבותיי צריך, גם זה חשבון נפש צריך לעשות אותו לפני ראש השנה, להתאמץ. ולנסות רבותיי להגביר חיילים לתורה. אסור לנו לשקוט, בפרט בעת הזאת, שכל שונאי התורה התקבצו. הם עשו אחדות ביניהם. אנחנו קצת יושנים. בואו נתאחד לכבוד הקדוש ברוך הוא, ברור עולם יאמר די לצרותינו, שלח לנו משיח צדקנו. זכה לגאולה קרובה, במהרה בימינו, זכה למלא את החודש הזה בתורה ויראת שמיים טהורה. אחים יקרים, נשאר לנו עוד שני שיעורים עד ראש השנה, שבוע הבא ועוד אחד. שכל אחד יראה לחזק את האחרים, להביא חברים שיבואו וישמעו, כולם יבואו ויתחזקו. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.